המלחמה. אנחנו חשים את המלחמה הזו בעיקר בשנה וחצי האחרונות מאז שהתחילה פרץ משבר הקורונה. אחד הסיוטים של כל מנכ״ל הוא להתעורר לתקיפת סייבר זדונית על החברה שלו. המקרה של חברת הביטוח שירביט שפרטים אישיים של לקוחותיה הופצו ברשת הוא המפורסם מהתקופה האחרונה, בשל היותה חברה מוכרת ובשל תאוות הפרסום של התוקפים. ראש מערך הסייבר בישראל מבקר בחריפות את התנהלות החברה. אני הוצאתי התראה לכל חברות הביטוח, פחות משבועיים לפני אותו אירוע שהזכרת, שבו הזהרנו, כי הרחנו שיש מי שמתעניין במגזר הזה. מי שידע לעשות את הפעולות שאגב, הן לא מסובכות והן לא יקרות, מי שידע לעשות את הדבר הזה, לא נפגע. עובדה, רק אחד נפגע. מערך הסייבר הלאומי במתכונתו המחודשת הוקם ב-2018, מועסקים בו כ-340 עובדים, והוא נהנה מתקציב שנתי של כ-250 מיליון שקלים. המטה המרכזי נמצא בבאר שבע לצד משרדים נוספים ברמת החייל בתל אביב. ראש המערך מדווח ישירות לראש הממשלה. אני כבר כמעט 33 שנה בתחום שהיום קוראים לו סייבר. התחלתי באלף הקודם ב-8200, אבל רוב השירות שלי 23 שנים בשירות ביטחון כללי. במערך הסייבר מתגאים בסיכול של כמה מתקפות גדולות על חברות ישראליות. באחת מהן הם מספרים נתפס תוקף שהצליח לחדור לשרתים של 200 גופים בישראל במהלך מבצע שומר חומות. אבל לא מעט גורמים בתעשיית הסייבר גם מבקרים לעתים קרובות את תפקודו ונחיצותו של הארגון. לאור זה שאנחנו שומעים כל היום על תקיפות סייבר מימין, משמאל, איפה אתם? איפה אתם עוזרים לאותן החברות? אנחנו דואגים קודם כל לתשתיות הקריטיות ולהגנה על הדברים הכי חשובים למדינת ישראל. יש כמה עשרות גופים וישועות כאלה, שמה מדינת ישראל לוקחת אפס סיכונים. העולם כולו חווה תקיפות מהסוג הזה. לשמחתי, לא במקרה, ישראל פחות נפגעה. בגלל הפעילות של מערך הסייבר. מערך הסייבר? אחד השירותים שמספק מערך הסייבר הוא מוקד טלפוני 119 שזמין 24 שעות ביממה. אתם נמצאים בלב ליבו של מערך הסייבר, לכאן מגיעות כל פניות הסייבר במדינת ישראל. יכול להיות פניות מאזרחים, יכול להיות פניות מגופים, מארגונים גדולים. חברות גדולות תחת מתקפה פונות לרוב לחברות הסייבר המשגשגות שפועלות בישראל. למוקד 119 עיקר הפניות הן מאנשים פרטיים שפרצו להם לחשבונות הוואטסאפ או המייל. ברגע שהעברת את הקוד האישי הזה, נתת לתוקף. כיף. גישה לחשבון שלך? הבנתי. אז במקרה כזה צריך להמתין כמה שעות. וואטסאפ ישלחו לך קוד אימות ב-SMS שישחרר את החשבון. לאחר שהחשבון משתחרר, חשוב להגדיר אימות דו-שלבי. בסוף המטרה שלי היא להעלות את רמת החוסן במדינת ישראל. אז כן, חד משמעית אזרחים מן השורה, כמה שיותר שיתקשרו כדי לקבל מענה. דודה חווה מחולון מקבלת חטיפת SMS, היא לא יודעת מה לעשות עם זה. זה המקום שאמור לתת לה מענה. פריצות לוואטסאפ הן כמובן משחק ילדים לעומת התחזיות השחורות שמציג מערך הסייבר לתקיפות כוללות על ישראל. התרחיש הבינוני מדבר על השבתה של יומיים של 40 אלף חברות, מה שיעלה למשק 6 מיליארד שקלים. התרחיש הקיצוני הוא מתקפת כופרה רחבה ומדבקת, ושם הנזק יכול להגיע לעשרות רבות של מיליארדי שקלים למשק. כשבוחנים את תרחישי האימה, קשה לנתק אותה מהדרישה של מערך הסייבר לשנות חקיקה, כדי לאפשר לו סמכויות נוספות ביכולת להגן על חברות ועסקים ישראלים, גדולים כקטנים, כולל כמובן חשיפה למידע שלהן, מה שעלול להתנגש עם זכויות הפרט וחופש העיסוק של כולנו. זה נכון שאנחנו נדרשים לעוד סמכויות, בעיקר להתמודד מול אותם, אני לא רוצה אפילו לקרוא להם סרבנים. לפעמים הם לא מסרבים, אבל הם לא פועלים בקצב הנדרש, ואנחנו במלחמה שהיא במהירות האור. ככל שנוקף הזמן, וככל שיותר ויותר אנשים וחברות ומקבלי החלטות מבינים את המלחמה שבה אנחנו נמצאים, קל לנו גם יותר לשכנע. במערך הסייבר טוענים שהיתרון שלהם על חברות פרטיות הוא שהם רואים את התמונה הכוללת. והתמונה הכוללת נראית קודרת. לטענתם בכל רגע נתון גם כעת, מתבצעות תקיפות רבות של הקרים שקטים. וגם הקורבן לא יודע שהוא תחת מתקפה. כך נמסר בתגובה לכתבה מחברת שירביט. היום בוררו לכולם שטוב עשו קברניטי שירביט שלא נכנעו לתוקפים. אין ספק שהמטרה של אותם גורמים עוינים הייתה פגיעה במשק הישראלי. החברה השקיעה מיליוני שקלים בתחום הגנת הסייבר ועומדת בכל הנהלים ובכפוף לרגולציה, כך גם בכל הנוגע לניהול מאגרי המידע.